מה קורה? ימית 2000, דפקתי גוש במכנסיים, היה ממש נעים, אחרי זה אכלתי, היה ממש טעים, על הטיים. ההורים שלך אחים, כן, אין להם דיקציה. ההורים שלך אחים, לא חגגו לך בר מצווה. יש הרבה חתולים, לכולם הם קוראים יצחק. ההורים שלך אחים, לאמא שלך קוראים תרצה. ההורים שלך גויים, רוצים ללמוד דבר עברית, אז הם הלכו לרונית, הקלינאית, כן, קנית ולא טעית. הבעיה ברונית זה שהיא קצת חרמנית, ואמא שלך קצת קנאית. בסוף המפגש היא אמרה לאבא שלך להצטרף אליה למונית, ואמא שלך קנאית, עקבה אחריהם בתור אלמונית. היא הסתכלה מהחלון, ראתה את אבא שלך ורונית בתנוחת סקס אגדית, והיא לא מלווה בריבית. היא לקחה חנית ודפקה לה בראש, רונית עם שיתוק ואבא שלך התחיל לחשוש, כי עכשיו היא רק חרמנית וזה קצת נדוש. היא נפלה לסמים ועכשיו היא לא מדברת בעברית, היא גם צריכה קלינאית וכבר אין לה דיקציה. כן כן, אבא שלך יוצא עם נרקומנית, כן כן, אבא שלך יוצא עם סטלה חרבות. ההורים שלך אחים, כן, אין להם דיקציה. ההורים שלך אחים, לא חגגו לך בר מצווה. יש הרבה חתולים, לכולם הם קוראים יצחק. ההורים שלך אחים, לאמא שלך קוראים תרצה. יש לאבא שלך פנים של אחד שמתעסק עם ילדים ומוכר להם סמים, לא נעים להודות, אבל יש גם עדים וגם יש הוכחות. אז יצאתי לפגישה עם רונית ואחותך, זה היה ממש נחמד, זה נגמר בבריכה, כן חזרנו לבית שלך והיא הייתה שם, והפרצוף המסומם. היא הייתה אחרי שורה של קוק, היא אמרה לי בוא אליי מתוק, יש לי אישה, זאת האמא שלך. זה הטייק, זה הטייק, אחי. זה הטייק. והכן כן, הכן, אחי, הכן כן, זה כבר, זה כאילו אוטוטיון שלכם. לא שומעים.